Et on a normalement un certain total d'affût de bête, on a un trio mi sauf à d'affût codem, chez Itrano et Mignan, chez Caleb et Myriam, et Raïno, chez Caleb, en Chetson, au Lirit Azouva, Isha, et Et Yriot. Et ma Kavana, et Etzem, on a un im, chez Itraten im Azouva, et Yriot, et Elubanea, Yasher, et Shavav, et Ardon. עכשיו אנחנו נסביר את כל הפסוק הזה, ממש לא לפי פשוטו. בן חצרון, מה אמרנו? כן, קודם הרי הוא לא בן חצרון, הוא בן יפונה. אז אמרנו, יפונה זה שם שנתנו לו בגלל שהוא פנה מיצת מרגלים. עדיין הוא בן כנז, בגלל שהאח שלו הוא בן כנז, עוד נהיה בן כנז הכי קלה. רב אמר, חורגו די כנז, אבל בעצם הוא היה החורג, היה להם את אותו אמא. די כנמי, עכשיו מתחילת הדף שלנו, דכתיב הכניזי. קוראים לכלב כניזי. עכשיו, בדרך כלל, כשזה אבא שלו, קוראים לו בן כנז. למה הכניזי? כי הוא היה שייך למשפחת הכניזי, כי אמא שלו התחתנה עם כניזי, אבל עם כנז, אבל הוא לא ממש כניזי. עזובה. זו מרים. פתאום אנחנו לומדים שעזובה זה מרים. ולמה נקרא שמה עזובה? שהכל עזבוה מתחילתה. בעצם היא הייתה קצת מכוערת בהתחלה, חולנית כזאת, נראה גם את אותו דבר בהמשך, יש תמה של, כאילו יש מוטיב כזה שמרים התחילה את חייה קצת חולנית כזאת, והפכה בהמשך להיות יפה, אז היא הייתה עזובה מההתחלה, והוליד, מה זה הוליד? והלא מין סב... אבל אז הוא לא הוליד את מרים, הוא התחתן עם מרים. אמר רבי יוחנן, כל הנושא אישה לשם שמיים, מעלה עליו הכתוב כאילו ילדה. אוקיי? מי ש... נושא אישה לסיבות הנכונות, וכאן, כן, הוא נשא אותה לשם שמיים, גם כי היא לא הייתה יפה בכלל, אז זה כאילו הוא ילד אותה. כאילו הוא מקבל זכויות יתר. יריות, שהיו פניה דומים ליריות. יריות בדרך כלל הן מאוד חיוורים, אז היא הייתה מאוד חיוורת. ואלו בניה, אל תקחי בניה, אלא בוניה. עצם הכוונה שהוא בנה, כאילו מדובר על... על כלב עצמו, שהוא הבונה שלה, בעצם הוא בנה את הבית, ושלושת השמות שלכאורה, לפי הפסוק נראים כפסוקים שמעידים על ילדים שלהם, זה דווקא שמות עליו. איך אנחנו רואים את זה? כאילו מה הקשר? שוב, זה שמות שנתנו לו בגלל דברים שהוא עשה. ישר, שישר את עצמו. Okay? בעצם רש"י אומר שמלטעות את טעות המרגלים, Okay, הוא הלך בדרך ישרה כשכולם שהיו איתו, כמעט כולם, כן, הלכו בכיוון אחר. שובב, ששיבב את יצרו. שובבה זה בעצם להיות אקטיבי, פעיל, הוא בעצם היה אקטיבי, הוא פעיל עם היצר הרע שלו, הוא פעל נגד, בדרך כלל שובבה זה לא טוב, אבל כאן הוא פעל נגד היצר בצורה שובבה, ובכך, כן, התגבר על יצרו. גם בעניין, אפשר להסביר, גם בעניין המרגלי. Okay, יש כאלה שאומרים גם שובבה, רש"י אומר זה מלשון מרד, כן, שהוא מרד נגד היצר. והארדון שרדה את יצרו, אותו עניין, כן, הוא רדה, הוא בעצם כן, שלט על היצר. ביקד אמרי, אז שהיו פניה דומים לורד. Okay, ארדון מלשון ורד, שהפנים, כן, כן, שהפנים של כנראה מרים, כי הפנים שלה היו דומים לורד בהמשך, אז בגלל זה הוא נקרא כך. ולאשחור אבית כוח. עכשיו אנחנו מדרגים בפסוק אחר בספר דברי הימים, שלכאורה מדבר על מישהו אחר, אבל המדרש תגיד שגם, יגיד שגם מדובר על כלב, ויחד עם מרים. ולאשחור אבית כוח, היו שתי נשים, חלאה ונערה. Okay? מה זה חלאה ונערה? אז אשחור זה כלב, למה נקרא שמו אשחור? שהושחרו פניו בתעניות. שוב בגן מרגלים, כנראה הוא יתענה כדי שיהיה לו כוח לעמוד נגד מרגלים. אבי שנעשה לה כאב, כן, הוא טיפל ב... ב... רש"י אומר, בכל הרפואות שהייתה צריכה, בכל המזונות, שבגלל שמרים הייתה ממש חולה, אז הוא היה צריך תמיד לטפל בה. תקועה שתקע ליבו לאביו שבשמיים. שוב בעניין המרגלים, שהוא הצמיד את עצמו לקדוש ברוך הוא. כן, לא ברור לי למה, כל המדרשים הולכים לכיוון שמרים באמת הייתה חולנית באיזשהו שלב בחיים שלה, זה מעניין, צריך כן, לשים את זה על העין, מה בדיוק העניין. עכשיו, בואו נמשיך הלאה. היו שתי נשים, okay, כן, היו שתי נשים, נעשה מרים כשתי נשים. למה היא הייתה כשתי נשים?
חלאה ונערה. לא חלאה ונערה, אלא בתחילה חלאה ולבסוף נערה. בעצם היא קודם הייתה חולה, וכאילו כשחולים גם נראים כמו זקנה, קשישה כזאת, ואחר כך הפכה להיות יפה כנערה, וכאילו חזרה לעצמה לשיא הבריאות. ובני חלאה, צרת וצוהר ועצמה. עכשיו שוב נדרות שאת השמות, צרת שנעשית צרה לחברותיה, בגלל שהיא הייתה כל כך יפה בסוף, אז היא הייתה כמו צרה לחברות שלה, כי כולם ראו רק את היופי שלה. צוהר, שהיו פניה דומים כצהריים, ובגלל שכתוב בפסוק הזה שהיא הפכה להיות נערה, אז כל הפסוק הזה מדבר עליה בצורה ממש חיובית, אז היו דומים לצהריים, ואתנן שכל הרואה אותה מוליך אתנן לאשתו, שזה מתנה, היו רואים אותה והיו רוצים, כן, זה עורר את התאווה שלהם, ואז רצו להיות עם נשותיהם. זה מריה. עכשיו אנחנו עוברים לפרעה. ויצב פרעה לכל עמו. עכשיו אנחנו חוזרים לפסוקים, אנחנו בשמות א', פסוק ב', ויצב פרעה לכל עמו לאמור, כל הבן הילוד יאורה תשליחו בעת בכל הבת תחיו. אז אמר רבי יוסי ברבי חנינא, אף על עמו גזר, כאילו יש משהו מוזר, הוא ציווה לכל עמו להשליך, שימו לב, לא כתוב על היהודים, כתוב כל הבן הילוד יאורה תשליחו בכל הבת תחיו. אז כאילו הוא ציווה גם לכל העם שלו, okay? אחרת לא היה כתוב לכל עמו. אז עכשיו, מה העניין? בעצם, הוא ראה בהצטגנינות, נכון, בכוכבים, שיוולד מישהו שבא להושיע את ישראל, אז כנראה באותו היום הוא גזר על כולם לזרוק את התינוקות ליאור, וכשהוא ראה שהדבר עוד לא התקיים, כאילו שעדיין זה לא נגמר, אז כאילו כשלא מצאו את משה, אז הוא המשיך ואסר עליהם גם, כאילו אותה הגזרה גם היה על עם שלו. ואמר רבי יוסי בר רבי חנינא, שלוש גזרות גזר. בתחילה עם בנו והמיתן אותו. קודם הוא אמר לה מילדו, כשהוא ראה שהוא לא סוף, ולבסוף כל הבן ילוד היאור תשליחו. ואז הם צריכים להשליך את הילדים ליאור, וכנראה גם הוא ציווה על המצרים לעשות את זה, כן, הפשט גם שהוא ציווה עליהם לעשות ליהודי. זה מה שקראנו קודם, זה לא בדיוק הפשט, שהוא הרג גם את הבנים המצרים. ולבסוף אף על עמו גזר. ואז בהמשך הוא גזר גם על העם שלו. אז זה בעצם השלב שלו. הרי שזה לא עזר, אז הוא גזר גם על עמו. וילך איש מבית לוי, להיכן הלך? יש לנו בעיה כאן. כאילו, מה זה וילך איש מבית לוי? הלך לאן? אמר רב יהודה בר זבינה, כחלק מהמדרשים האלו, אתם כבר מכירים מרש"י על התורה אולי, או איך שגדלנו עליהם, וחלק הם באמת חדשים, וזה מה שכיף בלמוד דפים אלו, במיוחד שאנחנו לומדים אותם בפסח, שיש כל מיני דברים שחלק למדתם, חלק למדתם מחוץ להקשר ומכירים חלק, חלק הם לא מוכרים בכלל. אז ככה, ויהיה לך איש מבית לוי, לכאן הלך, אמר רבי יהודה בר זבינה שהלך והצעת ביתו. הבת שלו יעץ אותו, זה גם אחד מהמדרשים המפורסמים יותר, ובואו נשמע. תן, אמרם גדול הדור היה. כיוון שראה שאמר פרעה הרשע, כל הבן הילוד היאור תשליחו, אמר לשווא אנו המילים בשביל מה אני הוליד ילדים, שיהרגו אותם. עמד וגרש את אשתו. עמדו כולם וגרשו את נשותיהם, הוא היה מנהיג, כולם אחו בעקבותיו, הוא גרש, הם גרשו. אמרה לו ביתו, אבא, כן, ומעניין, כאן, לפי המדרש, מרים באה ואומרת לו, רגע, כן, זה מלמד אותנו מסר, שהרבה פעמים לילדים שלנו יש עצות ממש טובות, וכדאי להקשיב להם. קשה גזרתך יותר משל פרעה, שפרעה לא גזר אלא הזכרים, אתה גזרת, לזכרים ועל הנקבות, הרי אתה גוזר, לא, כן? הוא רק רצה להרוג את הזכרים, אתה לא מוליד שום, לא זכר, לא נקבה. פרעה לא גזר אלא בעולם הזה, ואתה בעולם הזה, ולעולם הבא, גם הוא רק גזר בעולם הזה, ואתה עושה גזרה גם לעולם הבא. כאילו, כי זה שגרשת אותה, כן, זה קבל עונש על זה גם, שאתה לא מוליד ילדים. פרעה רשע ספק מתקיימת גזרתו, ספק אינה מתקיימת, כאילו גם. פרעה רשע מי יודע, הוא רשע, אולי הגזרה שלו לא יתקיים. אבל אתה צדיק, בוודאי שגזרתך מתקיים, אבל אתה צדיק, ברור שיקשיבו לגזרה שלך. שנאמר, בתגזור עומר ויקב לך. אוקיי, זה פסוק מאיוב. אוקיי, שהחבר של איוב מדבר על צדיקים, והוא אומר בעצם, נראה לי שזה ברזילי הגלעדים, אני לא טועה, והוא בעצם אומר, בתגזור כשגוזר צדיק משהו ועומר ויקב לך, הדבר מתקיים. אז הנה, אתה תגיד, וזה יתקיים, וזה באמת בעיה.
אמן והחזיר את אשתו, עשו, הקשיב לביתו, והחזיר את אשתו, עמדו כולם והחזירו את נשותיהם. וזה הוויר. הוא הלך בעצת הבת שלה. ויקח. מה זה ויקח? ויחזור מבעלה. הוא צריך להיות שהוא חזר, מה זה בלקח? לקח זה הוא התחתן. אבל לא, כן, הוא חזר אליה. זה לא ויקח, כאילו זה תיחה ראשונה. מה רב יהודה בר סבינה שעשה לו מעשה ליקוחים? הוא עשה כאילו נישואים שניים. Okay? כן, לא ברור גם אם הוא ממש גירש אותה, אבל כשהוא החזיר אותה, כאילו הוא רק נפרדו. אבל כשהוא החזיר אותה, הוא עשה כזה טקס נישואים, הוא שיבה באפריון, הוא שיב אותה בכיסא של הקלות, ואהרון ומרים מרתים לפניה, ומלאכי השרת אמרו, הם הבנים שמחה. מה הקשר לפסוק הזה, הם הבנים שמחה? כן, זה משווי הקרח הבית, הם הבנים שמחה עלויה. מה בא מיד אחר כך? בצאת ישראל ממצרים, אז הם אומרים, זה היה בדיוק בצאת ישראל ממצרים, בזמן היציאה ממצרים, הם בנים שמחה, כאילו שכל הילדים חגגו את הנישואים, כאילו החזרת הנישואים. את בת לוי. הורים לבת לוי, עכשיו בדרך הבת זה הבת של לוי, אבל כאן הם אומרים, מה זה בת לוי? ובעצם זה נשמע כמו בת, כמו צעירה כזה. אפשר בת 130 שנה, אהביה, קרא לה בת? מה, קראו לה בת לוי? הרי היא לא הייתה בת, היא הייתה בת 130. איך הגיעו ל-130? כי משה היה 80 שנה ויצא ישראל ממצרים, כן, וביציאת מצרים, וזה היה 80 שנה לפני, היא הייתה בהיריון איתו, אז 130, כן, עד, כן, הם היו שם 210 שנים, והיא, שכחתי להגיד, היא נולדה, זה מה שנראה עכשיו, שהיא נולדה בכניסה למצרים, אז בעצם היא הייתה מההתחלה עד, כן, עד שהוא נולד, זה 130 שנה בעצם. שוב, הם הולכים אחורנית, מ-210 שנה השיעבוד, ואז בעצם הוא נולד 80 שנה לפני. אז עכשיו, דאמר רבי חמא ברבי חנינא, זו יוכבד שהורתה בדרך ולידתה בין החומות, שנאמר שיולדה אותה ללוי במצרים. אוקיי? כאילו כתוב בפסוק, בוא נקרא כל פסוק, שם אשת אמרם יוכבד, בת לוי, אשר יולדה אותה ללוי במצרים, נולדה במצרים, יש בעיה, כי ברשימה בספר בראשית, כתוב 70 נפש יולדו מצרימה, אז מסבירים בדיוק מי ירד, יש כל החישובים, וכתוב שהיו 33 הבנים של הילדים של לאה. ושם חסר, כי כתוב רק 32. אז יש לנו בעיה, מישהי חסרה כאן, או מישהו חסר. אז אומרים, מי שחסרה, זאת יוכבד. כי בעצם היא ילדה במצרים, לידתה במצרים, איך אנחנו יודעים שהיא נולדה במצרים, אבל היא הייתה כבר מקודם, כאילו היו בהיריון איתה, שהילדה במצרים, לידתה במצרים, ואין הורתה במצרים. כנראה ההיריון הייתה לפני, ולכן היא הייתה ברשימה הזאת, אבל רק נולדה כשהגיעו למצרים, ומכאן אנחנו רואים שהיא ילדה בדיוק בכניסה למצרים. אמר רב יהודה, הוא בפרש פירוש אחר, שנולדו בה סימני נערות. כן, כל השאלה הייתה, אז סליחה, היינו זה הכל הייתה השאלה, עכשיו אנחנו מגיעים לתשובה, מה זה בת לוי אם היא בת 130, אז הוכחנו איך אנחנו יודעים שהיא בת 130, ואז כי הוכחנו שהיא נולדה ממש בכניסה, הם לא דיברו על ה-80 שנה שבעצם מלידה משה עד שיצאו ממצרים, זה ברור, ומה הכוונה? אמר רב יהודה שנולדו בה סימני נערות. כן, היא הייתה כמו צעירה, חזרה לעצמה, כן, נגמרו הקמטים שלה, כן, בצורה ניסית. עתר אישה ותלד בן, ואהבת מאברה בית תלת הירחם מעיקרה, רגע, פי המדרש, היא דווקא, אוקיי, וכאן יש מעניין, כולנו מכירים מדרש יאל התורה, ששם הוא מסביר איך היא הצליחה להטעות את המצרים, המצרים היו מגיעים, ידעו מתי בדיוק כל אנשים אמורות ללד, ולכן היא הרביעה את משה לשלושה חודשים, כי היא בעצם ירדה את משה שלושה חודשים לפני הזמן. וזה מסביר את כל העניין. ואז זה דווקא מסתדר בסדר. אתה אישה ואתה לבן. כן, ביצא, כתוב, ביצא איש מבית לוי, ויקח את בת לוי, ואז ואתה אישה ואתה לבן, כאילו קרה אז. אבל אנחנו נראה מדרש אחר, ששם מופיע בדיוק כפור. היא כבר הייתה בהיריון שלושה חודשים לפני שהוא לקח אותה בחזרה. קצת קשה, מה קורה? אולי הוא... זה היה לפני הגירושים, והגירש אותה קצת אחרי זה, היא כבר הייתה בהיריון, ואז זה מוזר לפי סדר הפסוקים, כי כתוב בתאר אישה ותלד בן, ואהבת מי אברה בית צלת היחם איתה. ואז בעצם אנחנו מבינים מה שלושה חודשים,
כי המצרים ראו שהיא חזרה לבעלה בתאריך מסוים, ספרו 9 חודשים, אבל היא כבר הייתה בהיריון מקודם, ולכן היא הצליחה להטעות אותם לפי המדרש הזה. אז עכשיו, אמר רב יהודה בר זבינה, מקיש לידתה להורתה. למה כתוב בתה או בתלת? כדי לעשות הקש בפסוק. מה הורתה שלא בצער? אף לידתה שלא בצער. שבעצם זה בא להגיד שהיא ילדה שלא בצער. לא היה בצער לידה, כמו שלכנס לרעיון זה לא בצער, גם לידה שלא בצער. ומכאן אנחנו לומדים לנשים צדקוניות שלא היה בפתקה של חווה. הם לא קיבלו את הכללה של חווה כן, שיהיה קשה לידה, דווקא היא לא. בתרא אותו כי טוב הוא. מה זה אומר? מה זה טוב הוא? תניא רבי מאיר אומר, טוב שמו, זה היה השם שלו. ויהודה אומר, טוביה שמו. כאילו טוב עם השם של הקדוש ברוך הוא. רבי נחמיה אומר, הגון לנביאות. זה לא בא להגיד השם, אלא זה בא להגיד שהוא היה מיועד לנביאות, היא ראתה את זה ישר בהתחלה. אחרים אומרים, לא להגיד שהוא מהור. וזה כאילו, טוב, הכל כבר תוקן. ברית מילה זה סוג של תיקון, הוא נולד מתוקן. חכמים אומרים, בשעה שנולד משה, נתמלא הבית כולו אור. שזה הכי טוב, כי זה כמו כי טוב בבריאה. כתיבה חבטר אותו כי טוב הוא, וכתיבתם, ביר אלוהים את האור כי טוב. לכן משה היה אור. כן, זה מזכיר גם את האור אחר כך, שהוא היה צריך לשים מסווה, כי הוא קרן אור פנה. הכל בא בעצם להראות שהיה איזשהו סימן מההתחלה שהוא ילד מיוחד. ותצפניהו 3 ירחים. מה זה התצפניהו 3 ירחים? שאמרנו מקודם, זה לא מנו מצרים אלא משעה דהדרה. זה מה שאמרנו מקודם. הם מנו מהשעה שהיא חזרה לבעלה, והיא עבד מאברה בעצלת הירחם יקרה, אבל היא כבר הייתה מעוברת 3 חודשים לפני. ושוב, רש"י הולך לפי מדרש אחר, שזה מופיע במקום אחר לא אצלנו. בוא נמשיך. ולא יכלו עוד הצפינו. אמר, תצפנה ותזה. למה היא לא יכלה להמשיך? אלא כל אחד אבו שם ממצרי, מתייה לגינותה, כאילו המצרים היו להם דרכים לדעת מתי הילדים נולדו, ממתו ינוקה, היו מביאים עוד תינוק קטן, כי איך ידשמעינו מאבי והדיו? כאילו מה היה קורה? אם היא הצליחה איכשהו להשקיט את התינוק, ברגע ששומעים עוד תינוק בוכה, אז הוא גם היה בוכה. אז היו מוצאים את התינוק, תכתיב וחזו לנו שואלים קטנים. בעצם כאן זה פסוק מספר, רק שנייה, זה פסוק, כן, מספר שיר השירים. וחזו לנו שואלים קטנים, מחבלים כחמים וכחמנו סמדר. כאילו הם מחבלים את הכחמים, כרם שלנו מאוד יפה, והם הורסים אותם. מי זה השואלים הקטנים? זה רמז למצרים, למצרים הקטנים. ותיקח לו תיבת גום. למה? מה ישנה גומה? זה היה מאוד זול. אמר רבי אלעזר, כן, היינו חושבים, אולי הייתה בונה לו משהו די חזק, ועם הרבה כסף, השקעה. מה? לא. כאן לצדיקים שממונם חביב עליהם יותר מגופן. זה מאוד מעניין, זה לא יותר מגופן, אבל הם בעצם באים ואומרים, למרות שהיינו חושבים שהיא הייתה מגנה על הגוף שלו במשהו חזק, דווקא היא בחרה, כאילו משהו יקר, היא דווקא בחרה במשהו לא יקר בכלל, כי הצדיקים שומרים על הכסף, כי הם לא אנשים שמרוויחים הרבה כסף, ולכן הם חייבים לשמור על הכסף. וכל כך למה? כשהם פושטים ידיהם בגזר. הם לא עסוקים בגזר, ולכן הם צריכים לשמור על הכסף. זה קצת מוזר מה, כל השאר נחשבים גזלניים, לא צדיקים, קצת קשה, יש כאלה שמסבירים את זה אולי קצת בצורה אחרת, אבל נשאיר. רבי שמואל בר נחמני אמר, דבר רך, שיכול לעמוד בפני דבר רך, ובפני דבר קשה. דווקא השתמשה בגומר לסיבה אחרת, לא רע, לא בגלל שהיא רצתה לשמור על הכסף, אלא זה הדרך להגן יותר. אם יש משהו קשה, ומגיע משהו קשה להתנגש, זה יכול לשבור, כי הכוח, שני דברים חזקים, יכולה להישבר. אבל אם משהו כוחני מתנגש עם משהו רך, זה דווקא הרך, כאילו זה קצת עושה ריבאונד, כאילו וחוזר אחורני. אז לכן, כך היא אמרה. בתחמרה, בחמר ובזפת. חמר בפנים וזפת מבחוץ. למה? כדי שלא יריח אותו צדיק ריח רע. כי הזפת היה בחוץ, והחמר בפנים כדי להגן מהריח הרע של הזפת. בתסם בת הילד, בתסם בסוף. ועכשיו, היא שמה את הילד בסוף. מה זה סוף? רבי אלעזר אומר, ים סוף. דווקא היה בים סוף. רגע, הוא היה ביאור. כנראה איפה שהים סוף התנגש מהיאור, שם הוא היה.
איזה אולי רמז גם למה שיקרה בעתיד עם ים סוף. ובשמו בר נחמני אמר, עוברים עכשיו למבית, אגם, כי דכתיב כנס סוף כמלו. Okay, זה היה אגם. Okay, רשי אומר שרצה הריבה וקנים דקים, okay, אז זה כנס סוף. ותרד בת פרו לרחוץ על היאור. אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, מלמד שירדה לרחוץ מגילולי אביה. כאן אנחנו נראה את כל המדרשים על בת פרו וכל המדרשים החיוביים עליה מאותו עניין. כן, okay, בעצם זאת שמצילה את המצב. אז יפה לרחוץ, רחיצה, זה תמיד רחיצה, כן אפשר להסביר את זה כרחיצה מעובדי עבודה זרה. אפשר לרחוץ את עצמה, לטבול, לטהר את עצמה. וכן הוא אומר, אם רחץ אדוני את צועת בנות ציון. איזה פסוק מספר ישעיהו, לגבי הכוונה בעצם לרחוץ מהרע, כן, באופן רוחני. ונערותיה הולכות, כמה הפסוק, היא, אבל אני אקריא את כל הפסוק, ותרד בת פרעה לרחוץ על היאור, ונערותיה הולכות על יד היאור, ותרד את התיבה בתוך הסוף, ותשלח את המצה ותיקחיה. Okay, אז בעצם זה הפסוק, בואו נראה מה דורשים. נערותיה הולכות, מה זה הולכות? הולכות לאן? הולכות ליד היאור, אבל למה הפסוק מציינת? אמר רבי יוחנן, אין הליכה זו אלא לשון מיטה. וכן הוא אומר, הנה אנוכי הולך למות. אוקיי, זה פסוק מבראשית, מעשיו, שהוא אומר, אני הולך למות, כן, למה זה לי בחורה, מה אני צריך את הבחורה? הוא הולך למות, גם הם הלכו למות. למה הלכו למות? נראה. ותראה את התיבה בתוך הסוף, כן, הוא רואה את התיבה, כיוון דחזו, תקבה אליה, צולה למשה, החברות ראו, מה היא עושה לעשות, להציל למשה, שהם הבינו מה קורה. אמרו לה, גברתנו, מנהגו של העולם, כאילו העולם נוהג ככה, בוא תקשיבי, מלך בשר ודם גוזר גזרה, כן, מלך רגיל גוזר משהו. אם כל העולם כולו הם מקיימים אותה, בניו ובני בנם מקיימים אותה, אולי לא כולם מקשיבים למלך, אבל בטוח, אנשי המלך, הבנים שלו, כן, הבני ביתו כאן, ברור שהילדים שלו מקשיבים לו, אז מה את עושה? את הולכת להציל יהודי? את הולכת נגד גזרת המלך. בסדר, אולי לא כולם מסכימים, אבל את חייבת. ואת עוברת על גזרת אביך? בא גבריאל וחבטם בקלק. כן, ראינו את גבריאל כבר בסיפורים, כן? הוא המלאך שמגן על עם ישראל, הוא פשוט חבט את כולם בקלק, וזה ההוכחות, הוכחות היד הירו, הוכחות למות. ותשלח את המתה ותיקחיה. שם מפרסמת, רבי יהודה ורבי נחמיה, אחד אמר ידע, אחד אמר שפחתה. אמר בתורה זה שפחה, אמר זה גם היד. אז או ששחט ידע, או ששחט שפחתה, כדי להביא את התיבה. מה זה אמר ידע דכתיב המתה? אמר זה יד. מה זה אמר שפחתה? מדלא כתיב ידע. הרי ברוב המקומות אומרים יד. זה שלא בחרו במילה יד, זה אומר, אמר שפחה. ולמד אמר שפחתה, אמר בה גבריאל לחבטה בקרקע, איך יש שפחות? הוא חבט את כולם בקרקע. השאיר לאחד, ולאב אורך הדבת מלכה למי כאן לחוד. הוא השאיר אמה אחת, כי זה לא דרך ארץ לבת פרעה ללכת בלי שפחה. אולי זה גם מראה שלפחות הייתה לה מישהי בצד שלה, וזה לא שהיא עמדה נגד כולם לבד, והיא הגרסה השנייה, היא עמדה ממש כולם נגד כולם, ועמדה לבד. ולמד אמר ידע לכתוב ידע, אז אם זה באמת יד, למה כתבו אמה? הקמה שמלן די אשתרבב אשתרבובה, כן, זה המפורסם שבעצם הקרא אדם אמר וכן אתה מוצא בהמתה של בת פרעה וכן אתה מוצא בשני רשעים. כתיב שני רשעים שיברת ואמר יש לקיש, עד כדי שיברת אלא שריבבת. זה גמרא שנמצאת במסכת מגילה, ששם מדובר על השרביט של אחשוורוש, שזה פתאום אשתרבב, כאילו זה הלך ונהיה מאוד מאוד ארוך כדי להגיע עד לאסתר, כי היא עמדה מרחוק. גם כאן, היא כנראה הייתה רחוקה מהיאור, שחת האמה שלה, וכאן אנחנו רואים נס קרה. כן, ולכן קראו לזה אמה ולא יד, כדי להראות שקרה נס, והאמה שלה פתאום כן, נהייתה ממש ארוכה, וכמו פנוקיו עם האף שלו, כן, אותו דבר פתאום היד נעשתה מאוד ארוכה, והיא הייתה יכולה להביא את משה. וכאן רוצים להראות את השם בתמונה שקרה נס מהקדוש ברוך הוא שהתערבב. אותו דבר, מה העניין עם השיני רשעים? אז זה סיפור שמסופר על סיחון, סליחה, על אוג מלך הבשן שהיה מאוד גדול, כן? והוא לקח את
הר הרים את זה למעלה ורצה לזרוק את זה על היהודים, ואז ההר נפל עליו, וכדי שהוא לא יוכל להרים את זה שוב, מה קרה? גדלו לו שיניים מאוד מאוד גדולות, ויצאו מהפה, ובעצם זה גרם לזה שהוא לא היה יכול להרים את ההר, בגלל שהשיניים היו באמצע. אז עוד נס שאומרים, שיברת שריבבת. אוקיי? ואצלנו זה אמה, השתבו וישתבו. אוקיי? זה האמה, איכשהו זה יזכור לכך שהאמה שלה התרחבה, או גדלה. ותפתח ותראהו את הילד. ותרא מבא אליו. זה אמור להיות, ותראה, ולא ותראהו. תראהו זה היא מראה למישהו אחר. אמר רבי יוסי בר בחנינא שראתה שכינה עמו. יש רמז כאן להיו, שמות של הקדוש, אותיות של הקדוש, ששם של הקדוש ברוך הוא, היא ראתה וראתה גם את השם. כמו שראינו עם אמא שלו, שמיד ראתה משהו מיוחד, גם כאן היא ראתה את השכינה עם משה. והיא נער בוכה. קרי לילד וקרי לנער. רגע, יש משהו מוזר. לפני שנייה הוא היה ילד. אז פתאום כתוב, הנה נער בוכה. די מוזר. תנא הוא ילד וקולו כנער, דברי רבי יהודה. היה משהו קצת מוזר בו. הרי הוא נראה כתינוק, אבל הקול שלו היה כמו נער. אמר לו רבי נחמיה, אם כן עשית לו משה רבינו בעמום. הפכת אותו למישהו מוזר, כן? חזר כזה, כאילו איזשהו תינוק שמדבר כמו נער. ויש כאלה שאומרים, ואז כאילו הוא היה משבט לוי, לא רוצים שיהיה בעמום, לא יוכל לשיר, למרות שאפשר לשיר, אבל לא יודע. יש, כן, זה בכלל, אולי פשוט רוצים להגיד, מה אתה הורס את משה רבינו, ואומר, הוא היה מוזר כזה, אלא מלמד שעשתה לו אמו חופת נעורים בתיבה. אז מדרש אחר, למה נער? כי חופת נערים היא עשתה לו. זה מה שהיא ראתה, נער בוכה, כאילו יש חופת נערים עליו. מה זה? אמרה, למה היא עשתה? שמה לא הזכה לחופתו. היא אמרה, וזה בעצם רמז למה שקרה, היא דאגה שהוא ימות, ולא, היא לא תראה בחופה של התינוק שלו, נכון? ולכן שמה לו חופה בתוך הטבע. אבל זה רמז למה שבאמת קרה, כי נכון הוא בסופו של דבר התחתן, אבל זה היה במדיין, והיא לא זכתה להיות בנישואין שלו. ותחמול עליו, יש כאלה שאומרים דרך אגב שהנער זה דווקא אהרון, וזה מדרש אחר, שלא מופיע כאן, וזה מעניין, כי זה בא, בדעתי, להכניס את אהרון לתמונה. כל הזמן זה מרים שעומדת. כאן פתאום עם הנער בוכה, זה כאילו שאהרון היה גם יחד עם מרים, ומחכה ומסתכל על משה. ותחמול עליו, ותאמר, מידע העברי. מן הידע, איך ידע שהוא מהעברי? אמר רבי יוסי ברבי חנינא, שראתה אותו מהור, ואז היא הבינה. זה, מה כתוב? ילד מעברי עם זה. אמור להיות, ילד מעברי עם הוא. למה זה? אמר רבי יוחנן, מלמד שנבעה שלא מדעתה, זה נופל ואין אחר נופל. כאילו אמרה נבואה, שהוא... כן, הוא נפל לתוך המים, אבל אחריו זהו, כאילו היהודים לא המשיכו ליפול. ראינו את אמר רבי אלעזר, מה ידכתיב כי אמרו עליכם, דרשו אל האבות ואל הידונים, המצפצפים והמהגים, אבות וידונים, מצפצפים ומהגים, כאילו סתם מדברים שטויות, כמו טוקי כזה, כן? שאומר דברים שלא מבין את המשמעות, כך היא. וכך אמרו על האבות וידונים, בפסוק הזה, כזה פסוק מישעיהו. צופים ואינם יודעים מה צופים, מהגים ואינם יודעים מה מהגים. ראו, אוקיי, וכאן אנחנו מדברים גם עליה, שהיא אמרה זה והבינה משהו, וגם אנחנו מדברים עכשיו על ההצטגמינים. הם ראו, אוקיי, ובואו נראה, ראו שמושיעה של ישראל במים הוא לוקה. הם הבינו, ראו בכוכבים, ראו דברים, אבל לא הבינו את המשמעות. ראו שהוא ילקה במים, עמדו וגזרו, כל הבן ילוד האורה תשליחו. כן, אז הם אמרו, צריך לשלוח את כל הילדים ביאור. כיוון שהגיעו למשה, אמרו, תולו חזינה, כי הוא סימנה. הרי ברגע שהאימא שלחה את משה ליאור, כי בעצם עשתה קיום של העניין הזה, אז כבר לא ראו את הסימן הזה, וחשבו שהכל פוטר, ואין בעיה. ביטלו לגזירה, תאיו, אז הם ביטלו את הגזירה, והם אינם יודעים שאמר מריבה הוא לוקה. כשידעו שמשיעה של ישראל במים הוא לוקה, הם חשבו שזה ביאור, אבל לא הבינו שזה משהו שיקרה בעתיד אחרי המון זמן, המי מריבה, זה מים שיביאו את הנפילה שלו. וגם מעניין שהמים צילו אותו בהתחלה, המים בסופו של דבר גרם לסוף חייו. והיינו דמה רבי חנינה, רבי חמה ברבי חנינה, מה התכתיב הם המי מריבה אשר רבו? כן, הם המי מריבה אשר רבו, כאילו שזה משהו שכבר היה ידוע מקודם, הם אשר ראו את סניני פרו וטעו. זה מה שהצטגנינים ראו וטעו לגמרי. הם חשבו שזה זה שנפלת לתוך היאור,
אבל הם לא הבינו שזה משהו הרבה יותר בהמשך. ראינו את כמה משה, 600,000 רגלי, וזה פסוק שלא בדיוק משה, משה לא אומר לעם ישראל, הוא אומר דווקא לקדוש ברוך הוא, הוא אומר, כאן אנחנו מדברים באמצע העניין עם הסלב, במדבר י' א', ביום המשה, 600,000 רגלי העם הזה, אשר אנוכי בקרבו, ואשר אמרת בשר אתן להם ואכלו חודש ימים, כאילו איך יש 600,000 רגלי העם הזה, מה אתה רוצה לתת להם בשר, כאילו אין סיכוי. עכשיו, מה זה האלף רגלי? הוא אומר בעצם, וזה כאילו שהוא אומר לעם ישראל, 600,000 רגלי, אמר להם משה לישראל, בשבילי ניצלתם כולכם, זה בגלל שאני הושלחתי ליאור, כך התענו, כן, המצרים טעו, חשבו שהכל גמור, והפסיקו לחפש אחריי ולנסות להרוג אותי. ובזכותי, בעצם, אתם ניצלתם. וזה מה שהוא אומר, רגלי, רגלי לפעמים מופיע, דווקא בלבן ויעקב, זה גם מופיע רגלי בגללי. רבי חנינא בר פפא אמר, אותו יום, 21 בניסן היה, כן, כמעט, אנחנו ביוטט, כן, אז 21 בניסן היה, אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מי שעתיד לומר שירה על הים ביום זה, יולקה ביום זה. הוא אומר, כן, מי שאמרו מלאכי השרת, הנה, לא אמרתי את זה נכון, בוא אני אגיד את זה שוב. ריבונו של עולם, מי שעתיד לומר שירה על הים ביום זה, יולקה ביום זה, כאילו הוא היה בטבע, בדיוק ביוטט בניסן. סליחה, בקפלת בניסן, אמרתי בין התאריך, בקפלת בניסן. בדיוק זה התאריך שהוא היה על הים וניצור. אז בדיוק לפני ההצלה, המלכים אומרים לקדוש ברוך הוא, מה? הוא עתיד לשבת, להשאיר שירה על הים שלך בתאריך זה. אתה רוצה להרוג אותו עכשיו? על ידי אותו יום? רבי אחא בר חנינא אמר, אותו היום שישה בסיוון היה, אישה אחרת. שהיום הזה זה לא היה כפלת בניסן, אלא שישה בסיוון. אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו שלה, מה מיוחד בשישה בסיוון? מתן תורה. מי שעתיד לקבל תורה מהר סיני ביום זה, יקה ביום זה. עכשיו, הם רוצים לדעת מה מסתדר יותר טוב, כפלת בסיוון או כפלת בניסן. בשלמה למדה מה בשישה בסיוון. משכחה להצלת הירחם. עכשיו אנחנו מבינים את השלושה חודשים שיצפינה אותה. תם אמר, אנחנו יודעים מתי משה נולד. בשבעה באדר מת ובשבעה באדר נולד משה. ומשבעה באדר ועד שישה בסיוון זה בוז, כפלת הירחם. אלא למד אמר ב-21 בניסן, איך אנחנו מגיעים לשלושה חודשים? איך היא משכחת לה? אז איך? אותה שנה מעוברת הייתה. אז אם זו שנה מעוברת, יש לנו, הוא נולד בזיין באדר, אז יש את אדר, אז סופרים את החודשים קצת אחרת. רובו של ראשון, אוקיי? יש חודש אדר, רוב החודש, אוקיי? זה חודש אחד. יש אדר שני, כי שנה מעוברת, אז זה אדר שני, ורובו של אחרון, ויש את רוב חודש ניסן. אז השלושה חודשים זה לא שלושה חודשים מלאים, אלא רוב של שלושה חודשים. באמצעי שלם, כן, אז רובו של ראשון, רובו של אחרון, באמצעי שלם. ותאמר אחותו הבת פרעה, הלכת קראתי לך אישה מנקת מן העבריות. ומה ישנה מעבריות? מלמד שחזירו משה על כל המצריות כולם ולא ינה. כן, למה היא דווקא רצתה מהעבריות? זה קצת מוזר, כן, הם היו עבדים. אבל, כן, לפי המדרש המפורסם, משה ניסה, כן, היא ניסתה, שהוא ינק מהמצריות, והוא לא הסכים. אמר פשע עתיד לדבר עם השכינה, יינק דבר תמי? איך, אם אני אדבר עם השכינה, איך אני אוכל לנוק מאמא לא יהודיה? כאן משמע דרך אגב, ויש מחלוקת בעניין הזה, ורוב המפרשים אומרים שמכאן אפשר להבין, שזה רק מידת חסידות לא לנוק מנוכריה. אבל יש דעה שאומרת, לא, באמת זה אסור, כן, זה אסור, זה נחשב תמי, כאילו, לנוק מנוכריה. אבל מכאן באמת נשמע שזה מידת חסידות ולא ממש אסור. וזה מחלוקת מאוד מעניינת, אם אפשר, פרקטי, כן, מישהו צריכה מנקת, אם אפשר לקחת מנקת לא יהודייה. זה דווקא בא מכאן. ראינו דכתיב את מי יורה דעה, למי יורה דעה ולמי יבין שמועה, לגמלי מחלב ולעתיקי משדיים. כן, מי יכול לראות דעה להיות מנהיג, כן, ולמי יבין שמועה, כן, מי יהיה מנהיג, רק מי שגמור מחלב, שזה משה, פרש מלשתות חלב נוכרי. איפה הגענו מי יורה דעה לגמולי חלב? צריכים לקרוא את הפסוק. שהיה פתחת פסוק ת, את מי יורה דעה ואת מי יבין שמועה, גמולי מחלב ותיקי משדיים. זה הפסוק. הכל קשור בפסוק, אז לכן הם מסבירים. ותאמר לבת פרעה, לכי. כן, אז היא אומר, לכי ו... סליחה.
הליכי את הילד הזה והניקהו לי, ואני אתן את שכרך, ותיקח האישה הילד ותניקה. אז עכשיו הם אומרים, אמר רבי אלעזר, מלמד שהלכה בזריזות כעלמה. אוקיי, כתוב, רק שנייה, לא, דילגתי על הפסוק, זה הבעיה. קראתי את הפסוק הלא נכון, סליחה, זה הפסוק הבא. בשמות ב', פסוק ת', כאן קראתי ת', קודם כתוב, ותאמר לבת פרעה, לכי. Okay? לכי לחפש מהעבריות, ואז ותן לה כעלמה ותקחה את אם הילד. Okay? אז עכשיו, לכי. אמר רבי אלעזר, מלמד שהלכה בזריזות כעלמה. Okay? זה שקראו לה עלמה, הרי לא הייתה עלמה, היא הייתה בת שש, היא הייתה מאוד צעירה, אבל עלמה זה נערה עם הרבה כוח, אז כנראה הלכה בזריזות כעלמה. רבי שמואל בר נחמני אמר, העלמה שהעלימה את דבריה. כן, שהיא הסתירה את הדברים, כן, שלא בדיוק סיפרה את כל הסיפור שאני הולך להביא את האמא, אני הולכת להביא את האמא. ואני אתן את סליחה, ואת אומר לבת פרעה, הליכי את הילד הזה, אמר רבי חמר רבי חנינה, מתנבאה ואין לי יודעת מה מתנבאה. הליכי, השליכי. שבעצם, רק שנייה, הליכי, נכון, הליכי זה, הליכי את, את שלך, אוקיי? אז היא לא הבינה, השלכי, זה שלך, אני מעבירה לך את הילד שלך, כאילו את האח שלך. ואני אתן את שכרך, אמר רבי חמא רבי רע, סליחה לא, היא כבר מדברת, כן, בתאמר לבת פרעה, נכון, לא, כבר יוכבד נמצאת, אז הליכי זה הנה, הנה הבן שלך. אני אתן את שכרך, אמר רבי חמא רבי חנינא, לא דיין לצדיקים שמחזירים להן עבידתם, אלה שנותנים להם שכרן, זה לא רק שהיא קיבלה, כאן זה שוב מידה כנגד מידה גם, לא רק שהיא קיבלה מה שהייתה חסרה לה, אלא היא גם קיבלה שכר על זה, כן? היא קיבלה גם מזכורת, כן? טוב, בוא נמשיך, ותיקח מרים הלוויה אחות אהרון, אחות אהרון ולא אחות משה, רגע, למה קוראים לה? כן, כאן אנחנו מדרגים ממש אחר כך, לא שאנחנו בנושא של מרים, כן, התחלנו מרים, יצאנו, כן, סטינו מהנושא, הלכנו קודם כל לידת משה, ואז, הוצאתו מהיאור לידי בת פרעה וכל המדרשים עליה, משם הגענו לאיך התגלגלו הדברים שהוא החזר ליוכבד, וזה בעצם הייתה בזכות מרים, אז חזרנו למרים, כך מרים הנביאה אחות אהרון. עכשיו בסוף הזה, כן, כשיוצאים ממצרים, הרי כתוב שאחות מרים, כן, קראו לה הנביאה אחות אהרון, עכשיו זה די מוזר, אחות אהרון ולא אחות משה, למה קראו לה אחות אהרון? אמר רב עמרם אמר רב, ואמרי לאמר רב נחמן אמר רב, מלמד שהייתה מתנבאת כשהיא אחות אהרון. ואומרת, ממשיך קצת לדף הבא, עתידה עם מי שתלד בן שמשיע את ישראל. כן, בעצם, הנה היא, אוקיי, אני אעצור באמצע הסיפור, נראה את המשך הסיפור הזה מחר, אבל בעצם היא אמרה, היא הייתה נביאה בשעה שהיא הייתה רק אחות אהרון. אפילו בגיל ממש צעיר, היא כבר זכתה להיות נביאה, והייתה לה את הנבואה שהאימא שלה תלד בן שתושיע את ישראל. נראה מה קרה בהמשך הסיפור, האם האמינו לה, לא האמינו לה, וזה נראה בשיעור מחר. אז עם זה אנחנו נסיים היום עם הדרשות הנחמדות על כל סיפור יציאת מצרים, ונמשיך מחר. מועדים לשמחה לכולם.